טוב, אנחנו עוד נשוב אליכם. שלום רוני. בוקר טוב. קו הידידות, דרום. נכון. ואיציק מידן, מה? איציק מידן הוא הרכש החדש שלנו ברשימת בשש אחרי המלחמה. אני אספר לך, הרשימה התחילה בעקבות יוזמה של בן אדם אלמוני לחלוטין מאזור המרכז, שהתקשר למסעדה בשדרות ואמר, אני קונה אצלכם ארוחה, פותח שולחן, אני משלם עכשיו ואני אבוא בשש אחרי המלחמה, מה שנקרא, כשהשקט יחזור. ובאמת הרשימה הזאת הלכה ומונפה וגדלה, ואנחנו מוסיפים עוד ועוד עסקים שמציעים לרכוש עכשיו, לתמוך בעסקים בדרום, שכמובן קורסים לחלוטין, ולבוא לממש את זה אחר כך. כן, יש לנו את הכתובת על המרקע למי שרוצה לעשות את זה. אבל איציק, מה אתה לך? איזה עסק יש לך? לי יש פארק מבוכים מאוד מאוד ייחודי, שבעצם באות אליו קבוצות, בין אם זה קבוצות של ילדים, קבוצות של מורים, קבוצות של חברות, לימי פעילות, ימי גיבוש. איפה זה נמצא? בואו עכשיו נביא למה זה ריק. אנחנו נמצאים בקו ה-45 קילומטר, קצת אחרי 40, בקו ה-45, שזה יוצא בערך טיפה אחרי יבנה. רגע, אז 45 זה אומר שאתה לא הולך לקבל שום פיצוי מהמדינה בעצם. אני מאוד מקווה שכן. זאת אומרת, כרגע, נכון לרגע זה, לא. והמצב שלנו נורא פשוט. מהחודש הוא חודש השיא בעבודה בשנה, של יום עבודה, ולפעמים שתי פעילויות, כי כל פעילות היא חצי יום, אז שתי פעילויות ביום, בין אם זה ילדים, בין אם זה חברות וכך הלאה, למצב של אפס מוחלט. זאת אומרת, זו התנודתיות של העסק. זאת אומרת, אף אחד פשוט לא מגיע. אף אחד לא מגיע, לא שלא מגיע, אלא יש ביטולים, וכבר הביטולים של אוגוסט כבר מתחילים להיכנס לתוקף. איך מתמודדים עם דבר כזה? בעצם מה זה פשיטת רגל, לא? איך מחזיקים חודשיים בלי להתפרנס? לא ברצינות. לא, קשה, פשוט קשה. זאת אומרת, אין מילים. כלומר, הדבר היחידי שיש כרגע זה לנסות לקוות שקודם כל תהיה רחבה. אנחנו שם מגלים, מלמעלה, אז ראינו את כל, איך יוצאים מהמבוך שלך דרך אגב. כן, קצת בעייתי, כן. בהחלט. מאוד מקווה שקודם כל תהיה איזושהי הרחבה שיחלו את הפיצויים או את העזרה גם מעבר לקו ה-40. זה דבר אחד. רק נאמר שיש צבע אדום עכשיו בעוטף עזה. אנחנו כמובן כל הזמן קשובים לחדשות, גם הכתבים שלנו פרוסים, כל עניין אנחנו כמובן נפרוץ ונשדר. בואו נמשיך. התקווה השנייה היא שאולי כן יישאר משהו מחודש אוגוסט בסופו של דבר, ואז כן לעשות ימים פתוחים לציבור, ואז בעצם שתיכנס איזושהי פעילות של הציבור, של המשפחות הבודדות, ואז על ידי זה אולי נצליח לקזז חלק מהדברים. אני מניח שגם גופים מגיעים אליך, נכון? נכון, זאת אומרת, הרבה גופים, אתה בונה הרוב היא גופים. והם לא יכולים לבוא ולעשות איתך את אותו הסדר שמה שאנחנו עושים פה. אנחנו מאוד מקווים שכן. זאת אומרת, אנחנו מאוד מקווים שכן. איזה סוג של גופים? מי הגופים הגדולים ש... חברות. זאת אומרת, חברות עסקיות, מוסדות. ימי כיף בעצם. זה ימי כיף, זה ימי גיבוש, זה ימים שבעצם עוסקים, המקום הזה בין השאר עוסק בנושא הזה של פיתוח של חשיבה יצירתית, חשיבה המצאתית, מלמד איך לחשוב אחרת, ואז זה מתאים להרבה מאוד סוגים של חברות, כל אלה שעוסקים בכל העולם של innovation, של חדשנות, מחפשים את הפעילות הזו, פעילות שבאמת יוצאת... אז בוא נגיד את זה ככה, בעצם בהקשר למה שאמרת, מי שרוצה עכשיו להזמין כבר את הפעילות הזאת, יכול כבר לשלם ולעזור. אנחנו מוצפים ביוזמות של סיוע לחיילים, וכולנו שמענו בשבועות האחרונים על כמויות הציוד המטורפות שמגיעות, ומי שרוצה באמת לעזור ברמה האזרחית, ברמה האנושית, אנחנו באמת מציעים לרכוש עכשיו, להגיע אחר כך. פעילות, אני מניחה, באזור הזה היא טובה בכל השנה, גם יותר בחורף, והרשימה שלנו באמת רק הולכת ומתעצמת.